שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-18 ל-25 במאי 2019. יש לי פה זנב שאני מלטף בצד, ואתם יודעים של מי הוא. אז מה קורה לנו בשמיים השבוע? כאן אנחנו מדברים על המרק השמימי שמשפיע על כולנו בני כל המזלות. אנחנו הולכים לקראת ירח מלא ביום שבת, ראשון בלילה. ירח שהוא גם ירח כחול, משהו שקורה בממוצע פעם בשלוש שנים. זה יהיה ירח שקודם כל נמצא ב-27 מעלות הקרב. ירח מאוד טרנספורמטיבי, ירח שמתיר לנו להסתכל על הצללים של עצמנו ולעבוד איתם. וירח שיכול להיות גם מאוד קונסטרוקטיבי בהמשך הדרך. כלומר, ההצעה שלי לירח המלא הזה זה קודם כל, יהיה הרבה אנרגיה באוויר. ההצעה השנייה, כלומר, תדעו שאתם הולכים להרגיש את זה. הנקודה השנייה זה שהאנרגיה הזאת לאו דווקא תהיה כלילה. היא לאו דווקא חיובית, היא יכולה להיות כבדה, היא יכולה להיות אינטנסיבית, היא יכולה גם להיות מינית. בכלל, אנרגיה של דוחפת למתחת לפני השטח ולא מסתפקת במה שיש על פניו. ושם גם כוחה הטרנספורמטיבי, כי היא יכולה להציף דברים שהיינו צריכים לטפל בהם גם בעצמנו, גם בחיים שלנו, גם עם אנשים אחרים. אוקיי, גם באותו יום שבת, ונוס כוכב מערכות היחסים, הסיפוק והכסף, נצמד לאורנוס. אנחנו יכולים בימים האלה לשנות את כל הדברים הפנוסיאנים, אולי אפילו לשדרג את כל הדברים הפנוסיאנים, למצוא עבודה נוספת, עבודה חדשה, דרכים חדשות להרוויח כסף, לפגוש אנשים חדשים. מה שכן, אם אנחנו לא רוצים שמה שיש לנו בתחומים האלה ישתנה, כדאי שנשים לב לא להיות קצרי רוח עם האנשים או עם התעסוקה שכבר נמצאת בחיינו. 20 לחודש, יום הולדתי, הירח נצמד אל יופיטר, זה יום טוב במיוחד בערב, ככה ליהנות ממשפחה, ליהנות מאינטימיות, להיות ביחד, ובכלל לשקוע בעניינים של פילוסופיה, רוח או טבע. ביום שלישי, שימו לב, השמש נצמדת אל מרקורי במצב של קזימי, מצב שיכול לעזור לנו הפעם בצמידות העליונה דווקא לחשוב על דברים יותר אסטרטגיים שלא כל כך קשורים לכאן ועכשיו, אבל שבסופו של דבר נותנים את האזימות לחיים שלנו, ולקייל אותה מחדש בימים האלה של יום שני, שלישי. הצמד הזה, השמש ומרקורי בעצם עוברים ביחד למזל תאומים, ומזל טוב לכל בני ובנות התאומים שם בחוץ. זה זמן מבורך מבחינת עסקאות, זה זמן מבורך מבחינת חוזים, זה זמן מבורך מבחינת התכנונים המחשבתיים שמנהלים את צעדינו, ולכן זה זמן מעולה לעשות ויזואליזציה או איזשהו טקס קטן וככה לתכנן איך היינו רוצים לראות את שלושת החודשים הבאים. אחר הצהריים של יום שלישי יכול להיות קצת אינטנסיבי, יש מולות למאדים מהירח, לשים לב לאגרסיות שלנו. יום רביעי, יום עם הרבה מאוד אנרגיה, יש משושה בין מאדים לאורנוס, צריך לשים לב לא להיות אימפולסיבי מדי בזמן הזה, כן לאפשר לעצמנו להיות גמישים ולעשות דברים חדשים. יום חמישי קצת כבד. הירח נצמד אל שבתאי ופלוטו, לשים לב מדרמה, לשים לב לא לשקוע באיזושהי מראה שחורה ולא לעשות הרים מעכברים. להמשיך ולהחליק. יום שישי, יום נחמד, קצת חסר סבלנות אבל מאוד מאוד נחמד. מה צריך כן להיזהר ביום שישי? לא לבקש יותר מדי עינוגים ופינוקים. ויום שבת, יום מצוין ליציאה בטבע, אם יהיה לנו מזג אוויר טוב. ולטיולים, יכול להיות גם יום מעולה למשתאות, מאכלות וסעודות ומשתאות, ובכלל יש לו הרגשה של חופש ליום הזה. תנסו גם לעשות משהו שאתם לא רגילים לעשות בו, ככה לחדש.
והוא יהיה הרבה יותר נעים עוד יותר מאחר הצהריים. יש קבוצות לימוד שנפתחות ביוני, קבוצות מתחילים, קבוצות מתקדמות. גם אנחנו רוצים אולי לפתוח קבוצה פרונטלית אם יהיה לנו מספיק אנשים. יש גם הנחות על קורס שנפתח בספטמבר, וכמובן שאני אשמח לראות אתכם איתנו לומדים אסטרולוגיה. תודה שהקשבתם, תודה שהפצתם, ובשם ג'ורג'יה ובשמי, שתחיו הרבה ותשגשגו. להתראות.